שלום חברים וברוכים הבאים לפוטושופ פור יו, כאן חנן, והיום במדריך אנחנו נלמד איך לעשות את הפוטו מניפולציה הזאת שאתם רואים בתמונה, כאילו יוצא איזשהו מיץ מתוך התות. אז פתיח קצר ומיד מתחילים. תודה רבה שחזרתם. אז כמו שאמרנו לפני הפתיח, אנחנו נלמד איך ליצור את הפוטו מניפולציה הזאת, כמו שאתם רואים בתמונה. לקחנו תות, לקחנו איזה ספלאש של נוזלים, של איזה מיץ, של איזה צבע, ופשוט הוצאנו את זה מתוך התות, חתכנו אותו לחתיכות, ואנחנו נעשה את זה שלב אחרי שלב. קחו בחשבון שהמדריך יהיה טיפה ארוך, אז תחזיקו מעמד עד הסוף. אז אם זו הפעם הראשונה שאתם נתקלים במדריכים שלנו, אנחנו כאן בפוטושופ פור יו, עושים מדריכים קצרים ללימוד תוכנת פוטושופ, אבל לא רק, אנחנו גם עושים מדריכים ללימוד תוכנת אדובי פרימייר ועריכת וידאו. אז בואו ניגש ישר ולעניין. בואו נפתח מסמך חדש, פייל, ניו, ונפתח מסמך חדש. אז מה יש לנו כאן? יש לנו את הטוט הזה, ולינק לתמונות יהיה בתיאור של הסרטון למטה, תוכלו להוריד את התמונות האלו ולעשות את הפרויקט הזה איתי ביחד שלב אחרי שלב. אז יש לנו כאן את התות ויש לנו את הספלאש. ואנחנו נתחיל לעבוד עם התות, אז קודם כל בואו נגרור אותו למסמך שלנו. פשוט ככה אנחנו גוררים, מצוין. ואנחנו רוצים טיפה להטות את התות הזה, מעולה. עכשיו אנחנו רוצים לחתוך את התות לחתיכות, ולהתחיל לעבוד על התמונה שלנו. אז בואו טיפה נקטין את התות, מצוין, קונטרול T, ואז כשאני לוחץ על ה-Alt, אני פשוט מקטין אותו באמצע, אוקיי? ואני אלחץ Enter. מצוין. עכשיו אני רוצה לקחת את הכלי הזה, זה נקרא Curvature Pen Tool, ואנחנו פשוט ניצור כאן בחירה, ככה, מצוין, ומעולה. אנחנו נעשה דאבל קליק, זה ישר לנו את הבחירה שלנו, מצוין, ואנחנו נלחץ כפתור ימני, ואנחנו נבקש שליצור מזה בחירה, מעולה. ואנחנו קונטרול X וקונטרול V. מצוין. ואנחנו נמקם את זה כאן. מצוין. אותו דבר אנחנו נעשה גם לחלק הזה. נתחיל מכאן, נעבור לכאן, ניצור איזשהו עיגול. את הבחירה שלנו, נוודא שאנחנו על התות הגדול, דאבל קליק, ודאבל קליק כאן בקצוות, נקרב את זה כמה שיותר, וכפתור ימני, אותו דבר, make selection, וקונטרול X וקונטרול V, ושוב נמקם את זה כאן, ועוד פעם אחת אנחנו עושים את זה, וסיימנו עם השלב הראשון. מצוין, בואו נמקם את זה בחזרה למקום. מעולה, ועכשיו את זה אני רוצה טיפה להרים אותו למעלה, כי מפה למעשה יצא הספלאש, כמו שאתם רואים כאן. אז בואו נמקם את זה טיפה למעלה, ואנחנו נלחץ קונטרול T, נוריד את זה, את הסמן הזה לכאן, ופשוט נרים את זה טיפה למעלה, שיוכל ליצור איזשהו רווח, שיוכל הספלאש לצאת. מצוין. עכשיו אנחנו טיפה רוצים להזיז את הדברים. זה קצת ימינה, זה קצת שמאלה, ככה, להראות שזה חתוך. עכשיו, מה עשינו כאן? כאן מילינו את זה בצבע הזה, כמו שאתם רואים, יצרנו איזשהו צורה אובלית עגולה, אז בואו נעשה את זה, ניכנס כאן לשייפ, ונבחר את הצבע האדום הכי כהה שיש לנו,
ועכשיו אנחנו פשוט ניצור איזשהו עיגול מעולה, ועכשיו נתחיל למקם אותו מתחת, מצוין. כמו שאתם רואים, בואו נזיז את נקודת המרכז הזאת, כן? לפה, שזה יסתדר לנו בצורה נכונה. אפשר טיפה להקטין את זה. מעולה. עוד טיפה. מצוין. בואו נמקם את זה נכון. עכשיו נזיז את זה לפה, כי אנחנו רוצים להרים את הפינה הזאת. מעולה. עכשיו נוריד את זה מתחת לתות, ואפשר טיפה לעשות ככה, כן. בואו נראה מה שיצרנו, אחרי זה אנחנו נסדר את זה. אז קודם כל בואו ניצור את הדברים האלו, ונקרא לזה מילוי. ועכשיו, אותו דבר אנחנו נעשה לקטע הזה פה למטה, ניקח שוב, כמו שאתם רואים, מצוין, ואנחנו רוצים ללחוץ קונטרול T, להעביר את הנקודה לכאן, בשביל שהרוטציה שלנו, של האליפסה, תהיה במקום הנכון, נלחץ על השיפט, בשביל להוריד את זה טיפה, מצוין, וגם כן נמשוך את זה למטה, ושוב נסדר את זה, מצוין, ונוריד את זה למטה, בשביל שזה לא ייראה, ואחר כך אנחנו נסדר את הקצוות של התות, שהם למעשה כאן יעטפו את זה, אוקיי? ואנחנו עוברים לשלב האחרון, בשלב הראשון, ואנחנו רוצים ליצור את האליפסה הזאת, פשוט ליצור את האליפסה ככה, כבר קלטתם את הרעיון, מעולה. עכשיו אנחנו רוצים פשוט לתקן כאן את הדברים ולעטוף את האליפסות שיצרנו, אז פשוט בואו נבחר את השכבה הזאת וניכנס כאן ל-Warp, מעולה, ואנחנו רוצים, מצוין, לקח את הקטע הזה, מעולה, ובואו נראה מה יש לנו כאן. בואו ניצור פה איזשהו קטע. עם האלט אני יוצר נקודות, ואני מורח את זה מאחוריו. מצוין. בואו נלחץ אוקיי. מעולה. פה ברח לנו, אז בואו נלחץ קונטרול T, וורפ, ונבחר את זה. נרים את זה בחזרה למעלה. מצוין. אותו דבר נעשה גם כן לשכבה הזאת. את הקטע הזה אנחנו יכולים לעשות עם מסכה, אז בואו ניצור לזה מסכה. ניקח את המברשת שלנו, נוודא שאנחנו על שחור, שחור זה מוחק, לבן מגלה, כמו שאתם רואים, ובעדינות פשוט נמחוק את הקטע הזה. מעולה. פה מחקנו יותר מדי. אין שום בעיה, אפשר לגלות את זה עם לבן, וכשאנחנו לוחצים על X, אנחנו מחליפים בין לבן לשחור, וככה אנחנו יכולים למחוק, מצוין. בואו נעבור לקטע הזה, גם כן למחוק את זה, X, נגלה מה שמחקנו יותר מדי, עוד הפעם X, עד שנגיע לתוצאה מושלמת. אוקיי, אני לא אתעכב יותר מדי על המדריך, אנחנו נשתדל לעשות אותו כמה שיותר קצר, ואותו דבר אנחנו נעשה לשכבה הזאת. מצוין. זה כבר מתחיל לקבל איזושהי צורה, נכון? אז בואו נחבר את השכבות האלו, מעולה. עכשיו מה שאנחנו רוצים ליצור זה איזשהו צל, כי הקטע הזה עושה צל כאן, והקטע הזה עושה צל כאן. אז בואו ניצור איזשהו צל על האליפסה שיצרנו, לתת לזה מראה יותר מציאותי. פשוט נסמן את האליפסה הזאת,
מעל השכבה הזאת, ניצור שכבה חדשה, ונבחר קטע בורדו יותר כהה, ופשוט נתחיל להקהות איפה שאמור להיות צל כאן, אוקיי? פשוט נתחיל להקהות את זה, רק מה שאנחנו רוצים לעשות, קליפינג מאסק למילוי, שזה לא יגלוש לנו מסביב. קליפינג מאסק זאת אומרת שהשכבה, איפה שאנחנו צובעים, זה ישפיע רק על האליפסה. אם אני לא אעשה קליפינג מאסק, זה יצבע בכל המסמך. אבל ברגע שאני אלחץ קליפינג מאסק, זה יכיל את זה, כמו שאתם רואים, רק על השכבה הזאת. ואיך עושים קליפינג מאסק? פשוט עוברים בין השכבה, לוחצים על האלט, ואז רואים את החץ עם הריבוע, לוחצים עם האחבר, ומשייכים את, את השינוי לשכבה הזאת דווקא. אוקיי? אז בואו ניצור כאן איזשהו מצוין, ואפשר למחוק את זה, פשוט עם המחק, כן, באזורים האלו, לרקח את זה, איך זה נראה, מצוין, אפשר אפילו להוריד את האופסיטי, ואת אותה פעולה אנחנו נעשה גם כן על המילוי הזה. מצוין, אנחנו ממש מתקדמים, יפה. עכשיו, שלב הבא שאנחנו רוצים לעשות זה, פשוט ליצור כאן בקצוות, אתם זוכרים מה שעשינו במדריך הקודם, שיצרנו פה איזשהו אור וצל, משחק כזה, לתת לזה הרגשה תלת מימדית, אז מה שאנחנו נעשה זה פשוט נעבור כאן מעל השכבה הזאת, אוקיי? וניצור מעליה עוד שכבה, ונעשה קליפינג מאסק, והפעם נבחר את הצבע הלבן, נוריד טיפה את הגודל של המברשת שלנו, ונעשה איזשהו פס שעובר כאן ככה. שימו לב שכאן זה אזור מואר וכאן זה אזור מוצל, אז זאת אומרת שכאן, לכאן לא מגיע אור כמו שמגיע כאן. וכמובן שאנחנו רוצים להשתמש בבלנדינג מוד, להפוך את זה אולי לסקרין, אולי לסופט לייט, אולי להארד לייט, ולהוריד טיפה את האופסיטי, כן, משהו כזה. בואו נראה איך זה נראה. מצוין, אולי אפשר להוסיף לזה איזשהו בלר, אז אנחנו ניכנס כאן לפילטר, בלר וגזיון בלר, ופשוט נרים לזה איזשהו בלר, בסביבות 5%, מצוין, ואפשר למקם את זה טיפה יותר למטה, מעולה. עכשיו את אותו דבר אנחנו נעשה לשכבה הזאת, נבחר אותה, פשוט נלחץ עליה, ניצור מעליה שכבה, קליפינג מאסק, ונבחר את המברשת שלנו, ונעשה את אותו דבר. וואו, אנחנו ממש ממש לקראת סיום. אז בואו נתחיל לעבוד עם הספלאש שלנו, הנה הספלאש, ואנחנו רוצים למקם אותו. בואו נמקם אותו כאן, נראה איפה השכבה הזאת. ופשוט נגרור את זה מתחתיה, מעליה, מצוין. פה זה אמור לשבת, אז בואו נעשה איזושהי רוטציה, קונטרול T. בואו ניקח את כל מה שיש לנו כאן, וטיפה נעשה קונטרול T, נקטין את זה שנוכל לראות את כל מה שיש לנו בתמונה. מעולה. עכשיו אנחנו רוצים שהחלקים האלו יעטפו את התות, אוקיי? אז מה שאנחנו נעשה זה פשוט ניקח את התות עם האור שיצרנו לו כאן, נכניס אותו לתוך Smart Object, מעולה, ואת אותו תהליך נעשה כאן עם האור שלו, Convert to Smart Object, נאחד את השכבות, ועכשיו אנחנו רוצים את זה עם המסכה, ליצור כאן איזושהי מסכה, ובוא נמחק בשביל שנוכל לראות את הספלאש הזה ולעשות את זה ממש בצורה נכונה. בוא נמחק את זה ככה,
בסדר, אנחנו רואים מה שיש לנו, תמיד אפשר להחזיר, בשביל זה אנחנו עובדים עם אובייקטים חכמים ועם מסכות, כי תמיד אפשר להחזיר אחר כך. אוקיי? אז עכשיו בואו נתחיל להחזיר את זה, ונתחיל להחזיר את הטוט, רק מה אנחנו רוצים בהרדנס, לתת לזה טיפה יותר הרדנס, כן? בשביל שהבחירה תהיה יותר מדויקת, ואנחנו עושים את זה ככה, מצוין. פשוט, הספלש הזה של הנוזלים עוטפים את הטוט, בואו נראה איך זה נראה, מצוין. רק עכשיו אנחנו רוצים אותו דבר לעשות כאן, ליצור איזושהי מסכה, ועם השחור, פשוט, כמו שאתם רואים, לתת לנוזלים כביכול לעטוף את הטוט, ואפשר להחזיר מה שמחקנו יותר מדי, ככה. מעולה. עכשיו, בשביל שזה ייראה יותר מציאותי, אנחנו צריכים ליצור איזשהו צל כאן על הטוט. אז בואו נבחר את הטוט, ומעליו אנחנו ניצור שכבה, נעשה עליה קליפינג מאסק, נבחר את הצבע הכהה שלנו, את הבורדו הזה, ונרים את המברשת, נוריד לה את החוזק, את ההרדנס לאפס, ופשוט ניצור איזשהו צל שכביכול הנוזלים יוצרים כאן איזשהו צל, זה חזק מדי. כמובן שאנחנו נוריד את זה, מצוין, ולתת לזה מראה יותר מציאותי, כמו שאתם רואים. אוקיי, ומה עוד אנחנו יכולים לעשות בקטע הזה? מצוין, ואנחנו רוצים גם להקהות את הקטע הזה, ככה. אוקיי, ועכשיו אנחנו רוצים לקחת את זה ולשכפל את זה, קונטרול, אנחנו פשוט לוחצים על זה, ועם האלט והאכבר יוצרים שכבה חדשה, רוצים לעשות קונטרול T, פליפ לצד השני, שפשוט זה יתהפך לצד השני, ובואו נמקם את זה, אנחנו רוצים להוריד את זה מלמטה, מצוין. איפה השכבה הזאת? אנחנו רוצים לשים את זה מעליה, מצוין, ככה אנחנו יודעים שזה נמצא כאן, מצוין, ואנחנו רוצים למקם את זה ככה, בואו נוריד את זה, ואנחנו רוצים להתחיל לשחק עם זה. עכשיו אנחנו רוצים גם כן למחוק את הקטעים האלו, בואו נמחק את זה, בואו נמחק גם את זה, שזה לא ייראה אותו דבר כמו כאן, כי זה בדיוק הפוך, ואנחנו רוצים גם כן למחוק את זה, שיראו כאן את הטוט, אחרי זה אנחנו נחזיר את זה, אוקיי? פשוט נהפוך את זה ללבן, ונתחיל להחזיר את זה בעדינות. מעולה. וגם כאן אנחנו רוצים ליצור איזשהו צל, מעל הטוט הזה, ניצור שכבה חדשה, נעשה קליפינג מאסק, ונבחר את הצבע הכהה עם המברשת, ופשוט ניצור כאן את הצל, נוריד את האופסיטי כמובן, ואנחנו ממש ממש לקראת סיום. בואו נראה מה אנחנו יכולים לעשות בחלק התחתון, יכולים לקחת מפה, כן, עם הלאסו, ואנחנו רוצים לבחור את הקטע הזה בשביל החלק האחרון. בואו נעשה קונטרול J. כן, ואנחנו בוחרים את הקטע הזה. אנחנו רוצים להוציא את זה מלמטה. ולקחת עוד כמה כאלו. קונטרול J, להוציא אותם, אולי אפשר למחוק את זה, מצוין, ככה. ואנחנו ממש ממש לקראת השלב הסופי, ממש, תראו, אנחנו ממש מתקדמים, מה שאנחנו רוצים עכשיו לעשות זה ליצור את הרקע, קודם כל בואו נכניס את זה, את כולו,
לסמארט אובג'קט. בוא נעשה קונברט טו סמארט אובג'קט. ממש אנחנו לקראת הסיום. את הבקראונד שלנו בוא ניקח איזה צבע, בוא נדגום מהקובץ המקורי שעשינו, בוא נדגום את הצבע הסגול הזה, אוקיי? ונהפוך את הבקראונד שלנו לצבע הזה. מעולה. עכשיו אנחנו רוצים מעל הבקראונד ליצור שכבה חדשה ולבחור את הצבע הלבן, לקחת מברשת, להגדיל אותה טיפה, לוודא שאנחנו בהרדנס על 0, ולתת פה איזה סטרוק אחד, להוריד טיפה את האופסיטי, מעולה, וממש עוד שני שלבים אחרונים, אחד זה ליצור את הצל, כמו שאתם רואים כאן, את הצל הזה שיצרנו, ואנחנו רוצים לחדד את התמונה, לתת לתות צבעים ממש ממש יפים, אז בואו ניצור את הצל, מעל הבקראונד, שכבה חדשה, פשוט ניקח מברשת, נהפוך את הבקראונד שלנו לשחור, אז בואו ניקח מקום שזה לא יחתך לנו מהמסגרת, פשוט עם השיפט, קונטרול T, נוריד את זה למטה עד שזה ייראה צל מציאותי, נלחץ Enter ונמקם את זה ממש כאן למטה, מצוין, ואנחנו רוצים להוריד את האופסיטי של זה, שזה לא יהיה יותר מדי חזק. עכשיו אנחנו רוצים לשחק עם האור והצל, לתקן את מה שצריך לתקן, כי כמו שאתם רואים פה זה קטע שאמור להיות כהה ולא בהיר. אז בואו נתחיל לסדר את התמונה שלנו. כאן אני רואה שיש לנו איזושהי גלישה, אז בואו ניכנס לקובץ המקור פעמיים, ונוודא שאנחנו לא גולשים, ניקח את זה טיפה שמאלה. מצוין. נעשה סייב, זה עדיין לא מושלם, אבל אנחנו רוצים לשמור על מדריך קצר, אז בואו נעשה סייב, מעולה, ועכשיו אנחנו רוצים לשחק עם האור והצל, אז מעל זה אנחנו ניצור שכבה חדשה, נעשה קליפינג מסק, לטוט בלבד, ואנחנו רוצים קודם כל להקהות את הטוט, ונעשה, אחר כך נשחק עם הבלנדינג מוד, אז פה אמור להיות כהה יותר, נכון? וגם כן, כאן, באזור הזה, אמור להיות כהה יותר, ועכשיו עם הבלנדינג מוד, אנחנו אולי מולטיפליי, מצוין, בואו נוריד את האופסיטי, לא נשתגע, מעולה, בואו נצא אחורה ונראה לפני ואחרי, לפני ואחרי, הרבה יותר מציאותי, כי אנחנו קבענו שהאור מגיע מכאן, נכון? כמו שאתם רואים, האור פוגע כאן, אז מן הסתם שכאן זה מוצל, וגם בתחתית יש לנו צל. עכשיו אנחנו רוצים לקחת את הכל בלי הצל, כן? להפוך את זה, convert to smart object, בואו ניכנס עכשיו, נבחר את הטוט שלנו, וניכנס לפילטר, camera raw filter, ונתחיל לתת לצבעים לצאת החוצה. אז קודם כל בואו נרים את הטקסטורה, את ה-clarity, לא יותר מדי, נוריד את ה-dehaze, אם יש פה איזה אפלולי, נרים טיפה את ה-vibrance, מצוין, contrast, מעולה, וגם כן אנחנו רוצים כאן לחדד את זה טיפה, שיראו יותר פרטים, ולתת לזה את ה-noise reduction, luminance, לתת לזה איזשהו punch וריכוך, ובואו תראו לפני הקאמרה raw filter ואחרי. מצוין חברים, הנה, כבר סיימנו. כמובן שאפשר לעשות עוד ועוד דברים על התמונה המקורית, עבדתי בלי הגזמה לפחות שעתיים, בשביל שזה ייראה יותר ממש ממש מציאותי. כאן אנחנו עשינו מדריך, אני מעריך, ב-20 דקות. אני כבר רואה שיש לנו כאן איזשהו קטע לתקן, אז בואו נתקן אותו, כי פשוט כשהזזנו את זה שמאלה, לא לקחנו בחשבון שיש כאן מסכה, אז בואו נחזיר את זה,
עם הלבן, נתקן את המסכה שלנו ונחזיר איפה שאמור להיות כאן, נוריד את המברשת ונתחיל לסדר את זה. אוקיי? מצוין, נעשה סייב ונחזור למקור, ונראה שהכל סודר, וזה נראה מצוין. כמובן, כמו שאמרתי, אפשר לעשות על זה עוד עבודה, וממש להוציא את זה החוצה ולגרום לזה לראות מציאותי, אבל זה לא המטרה שלנו כאן בסרטון. אנחנו רק רוצים לראות את השלבים ואת הטכניקות, ואתם יכולים לעשות את העבודה המושלמת שלכם, ככל שתשקיעו יותר, כך התוצאה הסופית תיראה יותר טוב. תודה רבה חברים שצפיתם, אז הנה כבר מתנגן לו האוטרו. אם עדיין לא נרשמתם לערוץ, תלחצו על הלוגו המאהב, תירשמו כמנויים, ולא לשכוח ללחוץ על כפתור הפעמון, על מנת שתוכלו לקבל מאיתנו עדכונים שוצים בכל פעם שסרטון חדש עולה לאוויר. אז עד הפעם הבאה חברים, תמשיכו ליצור, ואנחנו נתראה בסרטון הבא. ביי.